Podcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. אהלן חבר'ה, בואו תבדקו שאתם שומעים אותי, תרימו איזה יד או שתרשמו שאתם שומעים, שנוכל להתחיל. סשה אני, סשה, וואו חבר'ה, אתם לא יודעים מי נמצא פה. אלכסנדר אשקובסקי, הלו סשה, לימים סמל שלי, ממם אצלי, איזה תענוג, טוב? צפה פגיעה לסוף הוובינר. שומעים, מצוין, תודה לצור, בואו נתחיל. אהלן חבר'ה, מדבר עומרי, אתם מכירים אותי, לא הוובינר הראשון שלנו. הוובינר בנושא סימולציות. האמת, סימולציה מגניבה, חשבתי להראות לכם את זה עכשיו, במיוחד שזה נכנס ל-2018, אז נושא הוובינר שלנו הוא אנליזה טופולוגית, נכנס ב-2018 לסולידוורקס, חלק מסימוליישן פרופשיונל. ככה אתם כבר רואים שנדלק לי הסימוליישן, אני מניח שרובכם יודעים לעשות סימולציות, מי שלא יודע אז יש גם וובינרים שהם יותר בייסיקס, סימוליישן סטטי, יש גם ביותר מתקדמים, אז אנחנו עושים אנליזה שהיא יותר מתקדמת, רק אזכיר ככה בגדול, מי שלא זוכר, מבחינת המודולים שלנו, תפריד הזה גם טיפה השתנה עכשיו ב-2018, פעם מה נראה אחרת, ואני מסתכל עליו, אז יש את האנליזה הבסיסית, יש את האנליזה הסטטית שהיא בסימוליישן של SolidWorks Premium למי שיש, או לסימוליישן סטנדרט, מפריקוונסי בעצם עד לסאב מודלים, עד ל... טוב, זה תפריד טיפה מוזר. בוא נגיד ככה, כל השאר חוץ מ... non-linear ו-linear dynamics הם בסימוליישן פרופשיונל, שכולל פתיג, בקלינג, טרמל, והיום גם את הטופולוגי סטאדי, ו-non-linear ו-linear dynamics בסימוליישן פרימיום, אז זה ככה, אני מקדים את המאוחר שלא תשאלו אותי באיזה חבילה זה נמצא, מסימוליישן פרופשיונל ומעלה. אז, לפני שאנחנו גולשים לאנליזה, אני רוצה רגע לדבר איתכם על המודל, אתם רואים את המודל הזה, מודל מוזר, אבל הסיבה שהוא מוזר זה בגלל שהוא קונספט. אני הולך להראות לכם אולי גישה שהיא טיפה שונה לאיך אפשר בעצם למדל, להגיע לאיזושהי צורה בסולידוורקס שהיא לא סטנדרטית. לצורך העניין זה איזשהו סוג של ברקט שיש לי פה שני אילוצים. אני אעבור איתכם רגע על העץ סתם שתראו. כל התחיל מאיזשהו אקסטרוד שהתחלתי אותו, אפילו נתתי לו זווית בהתחלה. המשכתי מ... אקסטרוד שני, אוקיי, של איזשהו, בעצם אם תרצו, אז האילוצים שלי במודל הולכים להיות איזושהי ידית שהיא רתומה לאיזשהו המשך של מכונה, ואיזשהו קדח למוט, שבעצם פה מתלבש מוט ונע סביב ציר הסיבוב של אותו הברקט, של אותו, של אותה ידית אחיזה. יש פה גם איזה אקסיס שבניתי, תכף אתם תראו אותו, ובעצם אני רוצה למצוא בצורה אופטימלית את התווך שביניהם, איזושהי צורה גיאומטרית שתחזיק לי את אותם פני גבול, שגם נראה אותם באנליזה. אז יצרתי פה לצורך העניין איזושהי קוביית קונספט כזאת, אתם יכולים לראות שהיא מאחלת בין הגוף הזה לגוף הזה, יש לי בדי אחד, ונתתי בעצם את כל הטכניקה אומרת שנותנים, איזשהו נפח שמקובל שאותה צורה שנקבל תהיה בו. צריך להיות מספיק גדול, זה בדרך כלל נגזרת של מארזים וכולי. זה כבר האקסיס. אפשר לעשות לו סדר שור, נציג אותו, תכף נדבר עליו. אז בעצם זה המודל, ותכף אנחנו נקבל מפה את הצורה באמת מתוך האנליזה הטופולוגית. אז בואו נגלוש בעצם, קצת, אני עושה פה רגע רילוד, כי קצת חרבשתי את האנליזה עם כל הספרסים והספרסים האלה, בסדר, בסדר, אוקיי, אז האנליזה שלנו, מה בעצם התנאי גבול שבה, היא די דומה לאנליזה סטטית, בטופולוגי סטאדי, גוף, לצורך העניין גוף אחד, אני יצרתי אותו מפלין קרבון סטיל, אין פה איזה שהם קונקטורים, זה רק על גוף יחיד, יש לי את החלק, את האזור הזה שהוא בפיקס,
יש לי טורק שפועל סביב הציר הזה שדיברנו עליו מקודם, אז יש בעצם את ציר הסיבוב, אם תשימו לב, של אותו, של אותו צילינדר, ואני מפעיל כאן למעשה, אם תשימו לב לכיוון, אני מפעיל בעצם טורק סביב אותו הציר. זה לא תנאי כל כך סטנדרטי, יש לי פה בעצם גם סוג של, יש לי אזור שנמתח, אזור שמתכווץ על הפייס הזה, כמובן שזה משפיע גם על שאר המערכת. ועכשיו מגיע בעצם הקטע, אתם יודעים, אולי רגע נעצור רגע לשאלות, אני רואה שיש פה כמה שאלות. טוב, אני מקווה, אני לא יודע אם אתם רואים את החלון הזה, אבל איתמר פה מככב, איתמר שכבר לא איתנו, אנחנו מתגעגעים עליו מאוד. ניתן לקבוע שם עפיצות, אז אני מבין שאתם רואים. ניתן לקבוע עפיצות, לא, אפשר לתת את זה אולי בתנאי, אפשר להגדיר אולי עומס שנוצר מהעפיצות, אם תבואו לצורך העניין, בואו נראה, ב-Advanced Fixtures, נגיד שתיתנו על הפייס הזה איזושהי עפיצות, נגיד רדיאלי, נגיד אפשר לתת פה שבעצם תהיה פה איזושהי מתיחה גם באמצע, גם על אותו פייס, נגיד מתיחה פנימה, החוצה, כאילו מתיחה החוצה, פנימה זה לא רלוונטי, אבל שימו לב שאין פה באמת מוט. אם, לצורך העניין, אם זה מדובר בהפיצות שיוצרת פה מרווח, ולאו דווקא איזשהו מתחק שמותח את אותו, שמותח את אותו פייס, אולי שווה להכניס פה עוד גוף ולבצע אנליזה, אבל אז זה חורג מאנליזה סטטית. זו שאלה טובה, אני לא חושב, אני לא חושב שאפשר סמלץ פה הפיצות כמו שצריך, קבל פה תופעה שבאמת גליל נמצא פה לא בדיוק אותו דבר. אולי אפשר לחלק את הפה, זה קצת מתקדם, אם זה יהיה רלוונטי למישהו, אז תגידו, ננסה לייצר איזה מצב. אני חושב שיש עוד שאלות, אנחנו נתקדם זה בהמשך. אז בואו נסתכל, אוקיי, פה בעצם כל הקסם קורה, ב-Goals ו-Manufacturing Control, זה היה הקסם של האנליזה הטופולוגית. אני אעבור איתך קצת על תנאי הגבול. תנאי הגבול יכולים להיות או מסוג של Best Stiffness to Ratio, בעצם תנאי שמגדיר לי איזשהו חוזק, אל מול משקל, זה גם התנאי שתכף נעבור עליו. גול נוסף שיכול להיות, הוא פשוט לצמצם תזוזה. במקרה הזה זה, האמת שאפשר לעשות כמה. אפשר להוסיף גם תנאי של סטיפנס וגם תנאי של תזוזה. או פשוט הורדה של מסה ותזוזה, אז אם תרצו, על זה תכף נדבר. מינימום, אוקיי, בעצם הטכניקה שלו היא להריץ באיטרציות בתנאי כזה של תזוזה, הוא בעצם מריץ אנליזה סטטית על המודל השלם, מקבל שדה תזוזות, לאו דווקא גולש לכיוון של מאמצים, רואה את התנאי בהתאם למה שאנחנו מבקשים ממנו, תכף נדבר על התנאים ומה אפשר לעשות, ואיפה שהוא מקבל תוצאה שהיא רחוקה ממה שאתם מבקשים, בעצם יחסיר אותה. אין לי דרך כל כך להראות לכם את זה, כי הוא לא מראה את האיטרציות, אבל פה הוא עושה איטרציות על רקע של displacement, של שדה תזוזות. במה שאני הגדרתי, בעצם אמרתי לו, תשמע, אני רוצה שתוריד, תתחיל לצמצם פה חומר, כמה לצמצם, ביקשתי ממנו, הוא אומר לי, תשמע, חלק בתצורה הנוכחית, שוקל 83 קילוגרם, אני אמרתי לו, אני רציתי להתכוונן לכיוון של קילו וחצי לברקט הזה, אמרתי לו, תוריד 98%, התחלתי להגיד לו, רידוס אבסולוט ואליו של כך וכך, אפשר להוסיף פה עוד אילוצים, אם מדובר בכמה גופים, וזה המטרה, המטרה היא בעצם שהאנליזה תתחיל לעשות, תתחיל לפתור case study של static study, למרות שאני לא יצרתי אחד כזה פה, בעצם פותר את שדה המאמצים, ובאזורים שהם רחוקים מאוד מקנייה לצורך העניין, היא מתחילה להחזיר חומר, עד שהיא מגיעה לאיזושהי צורה שמקיימת את זה, עם התנאי של החסרה של 98, אולי קצת יותר, אולי קצת פחות, אפשר גם להסתכל אחרי זה בתוצאות, ולבחור את התוצאה הרצויה. אוקיי, הדבר השני, שמאוד חשוב להכיר,
זה ה-Manufacturing Control, זה בעצם אזורים, יש פה גם כמה תנאים, Reserve Region זה בעצם אזורים שאני לא רוצה שתהיה בהם החסרה של חומר, למשל האזורים גם של הריתום וגם של הפעלת הכוח, זה אזורים שמוגדרים אצלי מהמכונה הכללית לצורך העניין, המרחק ביניהם והגיאומטריה שלהם, אני לא מעוניין שהאופטימיזציה הטופולוגית תחסיר מהם, אז אני משמר אותם, זה בעצם התנאי שיצרתי פה, נתתי את כל הפייסים שאתם רואים פה בסגול, אמרתי לו, בזה אתה לא נוגע, כל השאר אין בעיה. די סטרייט פורוד, אין פה יותר מדי מה התבלבל. אפשר לעשות thickness control, האמת שמומלץ גם, אתם לא רוצים שזה יגיע לאזורים דקים מאוד, האמת שאני אראה את הבעייתיות אחרי זה בתוצאות כשלא עושים את זה. דימולד, אם זה חלק שבסופו של דבר אתם יכולים להזריק אותו, ואתם רוצים לציין, תחשב בצורך העניין בקונטור שלו, ספציפית ב... נו, איך זה נקרא? אני בורח את כל הדברים. אוקיי, בכיוון הדראפט, הפארטינג ליין, אוקיי, חיפשתי את המושג של הפארטינג ליין. אז אם תיתנו לו דימול ביחס לאיזשהו מישור מסוים, אז תוכלו לקבל את הדראפט לכיוון החליצה. וסימטרי, סימטרי פליין בעצם נועד לגרום לחישובים, בדיוק כמו שאתם מכירים סימטריה מסימוליישן, אז נועד ליצור בעצם את כל החישוב הזה הרבה יותר מהר ממשהו במציאות, סליחה, ממשהו במודל המלא. אז אני נתתי פה גם half symmetry של front plane, הוא פשוט פותר את זה על חצי מודל ומשליך את זה על השם. יפה. טוב, רישות, כללים בסיסיים של רישות, בואו נראה, אני מקווה שהוא נותן לי למרות שהתוצאות לא מותקנות. Database not found, בואו נכוון אותו רגע, ברשותכם. נותן לו את ה... Probability Study Result, אוקיי. פשוט העתקתי אותו מהמחשב הנייח שלי. יפה, וזה כבר התוצאות כמו שאתם מקבלים אותן בסיום האנליזה הטופולוגית. בעצם מכל ה-Bounding Box הזה שבעצם איחדתי בין שני הגופים, קיבלתי פה איזושהי צורה, נראית קצת מוזרה, אני יכול לזהות פה כבר אלמנטים שממש, אם תסתכלו על זה אולי, טוב, לא לפי הצירים הראשיים, אבל אם תראו, יש לי פה כבר אזורים שאני יודע שאני הולך להחסיר אותם, אפילו פה במרכז, יש לי אזורים, כמו המאויין הזה, שאפשר לראות שאני הולך להחסיר גם אותם, פה יש, התוצאה היא מפוקסלת, זה הכל, ברור לכם שהכל פה, כמו כל אנליזה, תלוי גודל הרישות שהשתמשנו בו, פה אתם יכולים לראות את האלמנטים שהם די בלקים. יש פה אפשרות גם לעשות smoothness. למשל, אני יכול לשחק פה, אם תשימו לב למקרא, אז מה שמופיע פה בצהוב זה אזורים שהגדרתי שאסור לגעת בהם, ויש אזורים שהתוכנה גם יודעת שאסור לגעת בהם. ככל שאני אלך ואני אצמצם לכיוון ה-light, אז אני מקבל בעצם אזורים מ-OK to remove, הכחולים שראיתם מקודם שהחלק הוא עדיין כבד, ועד לכיוון ה-light, ועד לאזורים שכדאי יותר להשאיר, פחות להשאיר. אז זה הולך לשם, בסוף יש גם calculate smooth mesh, האמת שעשיתי את זה כבר בפלוט השני, אז אני אראה לכם את התוצאה, אבל גם פה יש משחק בין heavy לחלקות. נכנס פה גם את האופציה של חלקות, ופה בעצם, בואו נראה, טוב, בלפטופ שלי זה טיפה קורה יותר לאט, ואני אראה לכם כבר את התוצאה שהגעתי אליה בנייח, משחק הזה שבין כמה חומר אתם משאירים, לעומת כמה חלקות, כמה הצורה מתקבלת חלקה, בעצם הוביל אותי לזה, אוקיי, לגיאומטריה הזאת. שזה משהו שאני כבר כן יכול לעשות איתו משהו, אני כן יכול לקבל פה השלכות תכנוניות שתכף נעבור עליהן ומה עשיתי איתן. אז זה הקטע, אוקיי, זה האנליזה הטופולוגית, כאילו עוד הפעם, יש לה כל מיני שימושים, אתם יכולים לתפוס את זה בשלב של קונספט, כמו שאני בניתי את הקובייה הענקית הזאת, אתם יכולים
לעשות את זה בשלבים שכבר יש לכם איזשהו דיזיין, ואז אתם הולכים ורק משפרים אותו. אתם רוצים להוסיף, להחליט עכשיו איפה למקים קדחים, או להחליט על עובי דופן, אם אפשר לצמצם אותו טיפה, אי אפשר לצמצם אותו, זה גם שימושים שאנליזה טופולוגית יכולה לתת להם מענה. אתם יכולים אגב גם להציע עוד שימושים, בטח אם יש מי ממכם שכבר מתחיל לעבוד עם זה, האמת שיש גם, יש כבר לא מעט לקוחות שעובדים עם זה. בסדר, אז זו הצורה, אולי לפני שניגש למה עשיתי עם כל העסק הזה, אז רגע לפני זה נעבור רגע לשאלות, בוא נראה. רק מדחק, אוקיי, אריאל, רק מדחק, אז נראה לי שזה סוג של אפשרי, מה שהסברתי מקודם. עוד יש לנו פה, טוב, סתם הנדאוטס. תרגישו חופשי, אני גם אעבור על שאלות שיש לכם בסוף, תרגישו חופשי בינתיים לחשוב על משהו שמעניין. טוב, יופי. אז זאת הצורה, ועכשיו מה אפשר לעשות איתה? אז קודם כל, אפשר לייצא אותה. ברגע שעשיתם את אותה טרנספורמציה למידה מסוימת של חלקות, מתווספת פה האופציה של Export Smoothed Mesh, שאם אתם עושים את זה, אז יש פה כמה אופציות נחמדות. קודם כל אפשר להוסיף, נתחיל אולי מהסוף, אפשר לקחת את הגוף הזה שנוצר לנו, ולייבא אותו או כגרפיק בדי, שזה גם מה שאני עשיתי, שאני חושב שזה האופציה אפילו העדיפה, תלוי איך אתם הולכים לייצר. האמת, נהוג בדרך כלל לקחת גרפיק בדי גרפיק בדי בדרך כלל נהוג לקחת, אם אתם הולכים לעשות מה שאני עשיתי, שזה בעצם להתחקות אחרי הגיאומטריה הזאת, ולתרגם אותה לסקיצות ולפיצ'רים שבסוף באמת מחסירים את החומר. זה אולי אפשר לשייך את השימוש בגרפיק בדי למי שירצה לקחת את התוצאות האלה להמשך עיבוד ב-CNC, שזה דרך אגב גם מה שאני עשיתי, כי מדובר פה בברקט. זה סתם קפץ פה תצוגה. האופציה השנייה היא סוליד בדי. סוליד בדי זה כאילו, זה בעצם לקחת את ה... אוקיי, סוליד בדי בעצם זה בעצם לקחת את הגוף הזה, סלד פאג מעצמם, זה בעצם לקחת את התוצאות שקיבלנו לכיוון של סוליד בדי ולעשות איתו פעולות בוליאניות, קומביין, סאבסטרקט, אולי אפילו להשתמש בו ולהעלים את שאר הגיאומטריה, כדי בעצם להדפיס אותו ב-3D פרינטינג. אנחנו עושים את זה גם פה, אולי לקחת אותו גם לכיוון של... לקחת את זה לכיוון של איזושהי תבנית, אם אתם הולכים להזריק את זה. וסרפס גם, כנראה, האמת, לא רוצה שימוש מיוחד בסרפס, אלא אם כן הצורה היא סופר משוגעת, ואז עדיף אולי לעבוד איתה במשטחים. עכשיו, לאן אפשר לייצא? אפשר לייצא או לחלק חדש, שאתם בוחרים פה ויש לכם פארט חדש, שזה רק הוא, או לקונפיגורציה אחרת בתוך אותו חלק, או בקונפיגורציה הנוכחית. את זה אני לא ממליץ לעשות, כי אם אתם תעשו את זה בתוך הקונפיגורציה הנוכחית עם סוליד בדי, אז זה ישנה לכם בעצם את הגיאומטריה של המודל, וזה ידפוק את האנליזה הטופולוגית. אז אם אתם הולכים על סוליד בדי, לכו על New Configuration. אם אתם הולכים על Graphic Body, שהוא לא באמת משנה לגיאומטריה, אתם יכולים לעבוד גם באותה קונפיגורציה, שזה בעצם מה שאני עשיתי. אז בואו נראה בעצם מה נוצר לי פה. אז בואו נסתכל על עצם הקונפיגורציות. עד כאן עם האנליזה הטופולוגית, ראיתם את התנאי גבול, ראיתם את הקסם שהיא עשתה, קיבלנו את התוצאה, בואו נעבור עכשיו למה עושים עם זה תכלס. אז, זה בעצם הקונפיגורציה הדיפולט שלי, ממנה התחלתי, וכשהצאתי את הגוף החדש, הצאתי אותו כגוף גרפי לאותה קונפיגורציה, אני אציג לכם אותה, ואולי נעביר גם את הגוף המקורי, נעביר אותו ב-Hide Transparency. עשיתי פה Transparency רק לפייס הזה, ואז אתם יכולים לראות שבעצם יש לי את הגוף שקיבלנו מהאנליזה חי בתוך הגוף המקורי. סליחה, זה לא גוף, זה גוף גרפי, אם תרצו, שנמצא פה בפנים. ואז מה שעשיתי, בואו נעשה את זה ככה,
3 display, לא. נעשה את זה מפה. נציג פה רגע את הסוליד בדי. אוקיי. ואז בעצם מה שעשיתי, הלכתי ויצרתי כל מיני, כל מיני סקיצות לאורך אותו, אותה קובייה. האמת שטכניקה מאוד נחמדה כשיש לכם, התחלתי התלבטתי אם לעשות את זה גוף פריזמטי או לעשות אולי איזשהו לופט בין ה, בין הגוף עם הקדח לגוף הרתום, אבל כשיש לכם בעצם את הפאות האלה מיושרות באופן שתכף תראו, אז קל מאוד לעשות סקיצות שיחסירו תכף את החומר. אז זה כבר עשיתי בקונפיגורציה השנייה כדי לא לדפוק את הטופולוג'י סטאדי. אוקיי, קראתי לו בייסיק. בואו תראו בעצם מה נעשה פה. אז יש לי פה שני קאטים. נעבור רגע על הסקיצה הראשונה. אוקיי, הסקיצה הראשונה בעצם פתחתי אותה על המישור הזה של קובייה, והתחלתי להתחקות אחרי הגיאומטריה. אז איך התחקיתי? בעצם קודם כל כל המשולשים האלה שאתם רואים והצמתים אפשר להתייחס אליהם. אני יכול להדביק פה די בקלות קו לכל אחד מהצמתים, אם אני לא רוצה נגיד לעבוד בצורה פרמטרית. ואז יש לי פה איזשהו סוג של קיבוע, כמו שאתם רואים פה את הקו השחור. אפשר לעבוד ככה, ואפשר בעצם לקחת קווים בלי לעשות פה relations לאותם צמתים, פשוט קווים, ולהתחיל לתת פה ממש מידות ממשיות, מידות ויחסים ביחס לגיאומטריה האמיתית. אנחנו נראות שכל המידות פה, רוב המידות פה הן מידות ייצוריות, מהרדיוסים להתחקות מקורבת, אחרי הגיאומטריה. בסוף יש לי גם איזשהו מיקום, וסך הכל סקיצה שמתחקה פעם אחת חיתוך של כל האזור הזה, פעם אחת חיתוך. האמת שבואו אני אראה לכם את זה פשוט באקסטרוד. נעשה לזה אדיט, אז אתם תראו. יש לי פה קונטור 1, קונטור 2, קונטור 3, שבעצם מחסיר לי את כל הנפח מהקוביה חוץ מה... היטל במישור הזה, ומה שאני מקבל בסוף זה את הגוף. מה שבסוף מתקבל זה הגוף הזה. בקאט השני אני כבר מקבל את הצורה הזאת שהיא כבר יותר קרובה למה שקיבלתי ב אנליזה הטופולוגית, יש פה יותר אימפקט באזור הזה. והסקיצה הזאת, מה שכיף בה, זה שגם יש לי פה הרבה מאוד סימטריה, ככה שאני לא צריך לעשות את הכל, נציג את זה שיהיה יותר ברור. יש לי פה הרבה סימטריה, אז ברגע שהעברתם קו סימטריה אחד, התחלתם להתחקות פה, נתתם קווים, נתתם מידות, אז אפשר כבר את הקדח הזה להעביר, למרות שאתם תשימו לב, התוצאות הן לא בדיוק סימטריות, לא יוצאות סימטריות, אם תשימו לב, הקדח הזה והקדח הזה הם סימטרים ביחס לציר הזה, אבל בזמן שיצרתי את הקדח פה והעתקתי אותו לכאן, אני רואה שכאן יש לי פה אזור שאני עדיין יכול להחזיר חומר, וההפך, כאן גרעתי מדי חומר, אז שוב, זה הכל טרייד אוף, של מה, של עד כמה אתם באמת מוכנים להחסיר, כמה אתם רוצים להשאיר, אבל אם אתם רוצים דרך אגב את הסיבה לאי-דיוק, אז מן הסתם שזה קשור לרישות, אתם יודעים שהרישות מתחיל בנקודה מסוימת, אתם יכולים לראות אותו אפילו מכאן, כאן הוא יותר קטן, גדל, הרישות לא אמרתי אבל הוא מסוג קרבצ'ר, אז הוא לא... הוא לא סטנדרט, הוא לא עובד בגלובל סייז, בגודל משתנה, וזה הסיבה שאתם רואים פה את האבנורמליות הזאת, וזה בסדר, אני לא חייב להתחקות, ראיתי כבר אנשים שהתחילו לשחק עם זה, והם מתחקים אחרי הדבר הזה עם ספליינים, מה תעשו עם זה אחרי זה? כאילו, בסוף צריך לייצר. אז עדיף כן לגשת לכיוון של מידות אמיתיות, מיקומים ביחס לראשית, ואז גם בסופו של דבר אנחנו נקבל איזשהו חלק שהוא ייצורי, אז
וזה בעצם החלק שאני מקבל עוד, מה שנקרא בגרסה הבלקית שלו. אבל אני מזכיר לכם, הגעתי מקובייה ענקית לצורה שהיא לא טריוויאלית בכלל להגיע אליה. גם בגלל שסוג האומס הזה הוא לא אומס שהוא טריוויאלי, אין פה רק מתיחה או רק כפיפה או רק פיתול, יש פה בעצם סיבוב סביב הציר, הציר שמקודם ראינו, יוצר פה איזשהו משאב של כולם. אגב, 500 ניוטון מטר, לא אמרתי את הגודל, או שזה כזה משנה. ובסוף אפשר לקחת את כל העסק הזה ולעשות אותו קצת יותר פיין, בפעולות כמו פעולות שלוקחות את הפייס הזה ומעלות אותו פנימה. האמת שיצרתי פה באמצע, יכלתי לעשות פה עוד איזה כל מיני פעולות של פילטים, כמו שאתם יכולים לדמיין. עושה פה אולי איזשהו משהו כזה, האמת שלא יותר מדי. בסדר, ובסוף להגיע לאיזושהי צורה שהיא מקובלת עליכם, אפשר לייצר אותה, אם זה ספציפית ב-CNC, אז צריכים באמת לראות שאפשר לייצר אותה ב-CNC. ובעצם השלב האחרון זה לקחת אותה, לא עשיתי את זה, אבל זה לקחת בעצם את תנאי הגבול האלה. א', אפשר לעשות עוד אנליזה טופולוגית מפה, כאילו אפשר לעשות פה שכפול של נגיד copy study, לעשות עוד אנליזה טופולוגית מהאנליזה הטופולוגית. סליחה, לא העברתי, טעות בסיסית, לא העברתי את הקונפיגוריישן לפיין הזה. אז בסדר, תנאי הגבול, צריך טיפה לשחק עם זה, כי עשיתי פה כל מיני פעולות. צריך לעשות, צריך לעשות את הפייס הזה מחדש, ציר ומזהה. ואפשר, טוב, האמת שזה עניין של גישה, אפשר לעשות את זה באנליזה טופולוגית, אפשר, אם החלק הזה כבר מקובל עליכם, פשוט לשכפל אותו גם, את הסטאדי הזה, לשכפל אותו פשוט לאנליזה סטטית, ופשוט להריץ אותו, עוד הפעם עשיתי את זה, וואו. כבר עייפות של סוף יום. בקונפיגוריישן, פיין, בסדר. ובעצם לעשות פה אנליזה סטטית ולראות את שדה המאמצים. האמת שאפשר פשוט להריץ את זה ברקע בזמן שאני קורא שאלות. מן הסתם תהיה פה סינגולריות, כי יש פה מלא פינות חדות באזורים שבטח יהיו קריטיים, אבל ניחא. לא, אין מצב, עשיתי את זה לטופולוגי. למה אתם לא אומרים? טוב, קופי ל... את זה ל... פיין לאנליזה סטטית, נכון? טופולוגי לפיין לסטטיק, אוקיי, די. איתמר בטח צוחק בזמן שסשה מקליד ומעביר לשאר החיילים בפלוגה, זה לא מצחיק. אוקיי, טוב, נשים כמות, שטות כזאת, טוב, בואו נראה מה אתם אומרים. עייפות של אבא טרי, אהבתי. טוב, בואו נראה. אפשר... איתמר, אתה מורחק. אופטימיזציתי, אז מילה, זה מ-2018, אריאל. כאילו, בגרסת מערכת החינוך, ה-Education, יש סימוליישן מלא, והוא מופיע, לצורך העניין, הטופולוגית מופיע בגרסה הזאת. Convert Entities, כן, עשיתי, זה היה חלק מה... Convert Entities, אגב, אי אפשר לעשות, אם התכוונת ל-Convert Entities בסקיצות כדי להתחקות אחרי הגיאומטריה, אז זה לא, אם ראיתם הפיקסול הזה של האלמנטים, לא מאפשר בעצם, אתם גם לא רוצים לעשות Convert Entities להכל, אבל אפשר להשתמש ברפרנסים. זה, אוקיי, תסקי זה שאחסרת החומר, יצרתי על ש... לא, זה לא אותו. האמת, זאת יכולה להיות אופציה לעשות, שאלה ממש יפה. אפשר אולי לעשות intersection. אפשר לעשות intersection curve. אתם יודעים מה? תכף ננסה לעשות את זה. כן, ואני אבא טרי, זה נכון, האמת שגם איתמר הוא אבא טרי.
בהפרש של איזה שבוע. על הכיפאק, טוב, יש פה תוצאות, האמת אני אגיד לכם, הן לא ממש מעניינות אותי, לא יודע אם מעניינות אתכם, אבל בואו סתם לספורט, בואו נפלטר את זה רגע, אז זה במגה פסקל, נעשה את זה ככה, 220, נגיד אנחנו בפקטור אוף סייפטי 2, מה אכפת לנו להיות ב-2, אז נגיד פלטר פה עד 110, נעשה לנו כמו שאנחנו אוהבים את האיזו קליפינג, 110, טוב, יש לנו פה את האזורים האלה, טוב, זה אזורים סטגננטיים, זה סטגננטיים אני אומר, זה אזורים סינגולריים פה עם הפינה הזאתי, אבל אולי אלה האזורים הבעייתיים פה באנליזה באמת. אפשר לראות שכל השאר די בסדר. ועוד בפקטור אוף סייפטי 2. אז בסדר. אוקיי. מה אמרנו? אוקיי, לענות לשאלה. בואו נראה, אפשר לעשות דבר כזה. נלך. אני אחזור רגע לשאלה. אני אנסה לעשות את זה במקביל, לא יהיה לי קל. לא, אמרנו, כן, אני רוצה להישאר פה. רוצה להישאר פה. ואני רוצה... אוקיי. אז השאלה היא כזאת, האם אני יכול לקחת ולעשות מצב, שנגיד יש לי פליין מסוים, והאזורים שלאורך הקונטור, שהוא נגיד הוא חוצה, אז אם אפשר לעשות איזושהי התחקות אחרי הצורה. איך נעשה את זה? קודם כל צריך לייצא את זה לסוליד בדי, כי עם הגוף הגרפי אני לא יכול לעשות כלום. אז בואו נתחיל מזה שאנחנו שומרים אקספורט ל... new configuration ש solid body. אז תכף אתם תראו, ייצור פה איזושהי קונפיגורציה חדשה כזאת עם שם גנרי. הנה הקונפיגורציה עם השם הגנרי. ועכשיו בוא נגיד, כן, הוא מביא את זה כגופי imported כאלה. בוא נגיד שאני עושה איזשהו פליין, בוא נגיד ניקח את הנקודה הזאת, ניקח נקודה כזאת, טוב, אני לא יודע כמה שזה בדיוק, אבל אוקיי, זה הפליין. בוא נראה אם אפשר לעשות אינטרסקשן. האמת שאפשר בלי קשר לעשות בואו נראה אם אפשר לעשות פשוט cut with surface, לא משנה לאיזה כיוון. זה טוב, זה נחמד, פה אפשר לפתוח סקיצה, זה ישר. הקונברט פה יהיה אמיץ, אני לא בטוח כמה זה בריא ללפטופ, יש מצב שאיבדתי אתכם עכשיו, אבל אנחנו ננסה. אבל אתם רואים לאן אני חותר עם זה, כן? זה כאילו, אפשר לנסות לעשות עם זה אינטרסקט, כן, אינטרסקשן קרב, אפשר לעשות עם זה מה שעשיתי עכשיו, ואולי להתחקות אחרי הגיאומטריה הזאת, עם קונברט. זה לא בריא, כאילו, הסיבה שזה עכשיו תוכן את החיים, זהו, נראה לי שהוא סיים, כן, סיים, טוב. בקיצור, איך תייצרו את זה? אבל זה, עוד הפעם, שמתם לב, גם שבחרתי שיצרתי את הפליין, אז בחרתי את הנקודות של הצמתים האלה, זה סבבה, אפשר פשוט להשתמש בהם. והנה, זה הוכחה שאפשר גם בלפטופ טוב לעשות קונברט לא בריא שכזה. אז בואו נראה אם זה מספק.
כן, אפשר לנסות גם לשמור תמונה ולעשות אותו טרייס, אבל איתמר, זה הסיבה שאתה כבר לא עובד פה, זה נשמע לי פתרון מאפן, סתם, זה פתרון סבבה. אז איתן. יופי, חבר'ה, אנחנו ממש לקראת הסוף. מה נגיד? נגיד שלום, ותודה שבאתם. הבינר הזה גם יהיה זמין אחרי זה ביוטיוב, כמו שאתם יודעים. הולכים להיות גם כל מיני וובינרים נוספים ונושאים של סימולציות בחודש הקרוב. יש גם כל מיני מבצעים עכשיו בסימוליישן, אם זה מעניין אתכם, או את הבוסים שלכם, אז אפשר להתעניין. אז זהו, סשה, אני מצפה שתתקשר אליי בעוד 5 דקות, איתמר, אתה גם מוזמן, ושיהיה לכם המשך סופה שניים, ויאללה ביי.